למה היום חייב להיגמר? כתבה ריקי זקן. זה סיפור על ילד מיוחד שלא רצה שהיום ייגמר. אני לא אוהב את החושך, לא רוצה שיהיה לילה. למה היום חייב להיגמר? בלילה מתחשק לי לספר שהיה לי כיף היום, בא אליי חבר. שיחקנו בכדורגל ובנינו עיר לנמלים. הפרחנו בועות סבון וכתפנו פרחים וגם אספנו חיפושיות. אני רוצה שגם מחר הוא יבוא. בלילה מתחשק לי לשאול הרבה שאלות. ואחת מיוחדת, למה היום חייב להיגמר? כי אני לא רוצה שאמא תאמר, קדימה, כבר מאוחר. זה הזמן לצחצח שיניים ולהיכנס למיטה. אז איך עושים שהיום ימשיך וימשיך ולא ייגמר אף פעם? אמא, תחכה. יצירה לי שעון מיוחד עם ספרות מ-1 עד 24 וחצתה אותו ל-2 כמו שחוצים תפוח. יש 24 שעות ביום שלם אחד. חצי שייך ליום, חצי שייך ללילה. היא ציירה לי כדור. זה כדור הארץ. וחצתה אותו ל-2, כמו שחוצים תפוח. חציו אפל, חציו מואר. חצי שייך לשמש. חצי שייך לכוכבים ולירח. היום חייב להיגמר. יום חדש, מחר, מחכה. לילה טוב.